שוב יוצא הזמר אל הדרך, שוב הולכים ימינו ובוכים, שיירה אי אנה את עוברת, שיירה עצוב על הדרכים, שיירה אי אנה את עוברת, שיירה עצוב על הדרכים. שוב נושאת את פת כיבר ומים, תרמילים תוגה של מרחבים, שוב חולת עין בשמיים, ומשאול בנתיב הכוכבים, שוב תולעת עין בשמיים, ומשאול בנתיב הכוכבים. על אתר הכל רינת הנשק, אי בזה הדרך הסומה, עד שיירת הגלו יעיניים, רק כדור המוות הוא סומה, עד שיירת הגלו יעיניים, מה שהוא עומד לראות ב-13 באפריל ידחף אותו לפעולה קיצונית. אני רואה אנשים, רואה את הערבים יורדים, יורים ממרחק כמעט אפס, יוצאים מהחלונות של הבתים, יורים, ואני יכול רק לדווח, לא יכול לעשות כלום. מייק הוא עד הראייה האחרון שנותר לטבח שבוצע בנושאי שיירת הדסה. בשעה 9 בבוקר יצא ממרכז ירושלים שיירה, ובה 105 בני אדם. רובם הגדול היו רופאים, אחיות ועובדי בית החולים הדסה הר הצופים. על השיירה פיקד זיזי רבינוביץ' שנסע במשוריין הראשון. רבע שעה אחר כך, במרכז שייח' ג'ראח, התפוצץ מטען מתחת למשוריין של זיזי. הוא היחיד שנותר בחיים. עכשיו, את זיזי, לא יודע מה שזיזי אמר לך, אני אגיד לך מה עם זיזי. הוא היה בצד הקיר. אש כבדה לוקח מייק את זיזי לבית אנטוניוס, מקום מבטחים שעליו לא ירו ערבים. זיזי מבקש ממייק עוד טובה אחת. הוא אומר, בתוך המשוריין יש כמה חיילים, כמה חברים שלי שמתו, באחד מהם יש פנקס שלא צריך לפול לתוך הידיים של הערבים וגם לא האנגלים, בשום אופן לא. אז כאיש מודיעין אני בסקרנות שאלתי מה יש בפנים, באופן אוטומטי. אז הוא אמר לי שמות וכתובות. זה חשוב ומאוד. נכנס לתוך המשוריין. והגופות היו זה, 5-6, היו אחד על השני. אז פתקתי את הכפתור של הראשון, נכנסתי בפנים, שום דבר. הזזתי את הגופה. הזזת אתה? בוודאי, הזזתי את הגופה. וזה קצת אכזרי להגיד את זה, אבל ראיתי כל כך הרבה גופות בעיניים, שזה לא אמר, זה לא נגע לי שזה אדם שהיה חי, הוא היה כבר מת, אז לא עוזר לו שום דבר. הזרתי אותו הצידה, חיפשתי בשני, גם לא, הזרתי אותו, בשלישי מצאתי את הפנקס. יצאתי מהאוטו, באתי אליו, אמרתי, יש לי את זה, אמרתי, לא, אל תתן לי את זה. אמרתי, מה שרצית? אמרתי, לא. כשיפנו אותו, יעשו לו חיפושים. משום אופן אל תתן לי את זה. אתה תקח את זה לסוכנות. אמרתי, טוב, לקח את זה לביביין, הוא אומר, לקח את זה לביביין. נגיד לך את האמת, הפנקס הזה בער לי. ושיעשו לפול לתוך ידיים של אף אחד, בער לי. הנוסעים הניפו דגל לבן, אבל הטבח לא פוסק. הערבים מציתים את הבנזין שדלף כדי לשרוף את האוטובוסים על נוסעיהם, בעודם בחיים. ואיש לא בא לעזור. ואנשים בפנים היו קורבנות. לאחר מכן הגופות עוברות התעללות, מופשטות וראשיהן נערפים. 78 אנשים נטבחו באותו היום.